שלום לכל המאזינים וברוכים הבאים לפרק נוסף בהסכת שלנו, הקשיבה. שלום הרב ראם. שלום, שלום. אני צוריאל הורוביץ ואני אמא שמכנה הרב ראם תלמיד שמחוץ לכתלים. כמו בשיעורים אחרים עם הרב ראם, נפתח את הלימוד בשאלה מכם המאזינים ומתוכה נמשיך לשוחח. אנחנו מתחילים. נפתח בשאלה שקיבלנו מהמאזין נווה גפן. שלום הרב, רציתי לשאול, מה העניין לעלות להר הבית בימים האלה? הרי גם ככה הרבה רבנים מתנגדים. זה לא סתם ייצור פרובוקציה? תודה. תראו, השאלה הזאת שאלה מאוד נכונה, ובואו נענה עליה בשני שלבים. שלב ראשון, בטענה שבעלייה למקדש קיים איסור כרת. ופה צריך לעשות סדר הלכתי. יש לנו שלוש מחנות. מחנה שכינה, מחנה לוויה ומחנה ישראל. המצורע משתלח חוץ לשלוש מחנות. תמי מת משתלח רק חוץ למחנה שכינה. ושאר הטומאות במחנה לוויה, זה בגדול. מחנה לוויה מותר תמי מת. ראשית צריך לשאול שאלה רוחנית. הרי טומאת מת היא החמורה ביותר. שרש"י קורא לה אבי אבות הטומאה. ההיגיון אומר שהטומאה הכי חמורה תהיה אסורה בכל המחנות. ואנחנו מוצאים מציאות הפוכה, שטומאת מת אסורה רק במחנה שכינה. והמצורע אסור בכל גימל מחנות. קודם כל אני חושב שאיסור שהמצורע אסור חוץ מגימל מחנות, המצורע לפי חז"ל זה קשור לענייני לשון הרע. ולשון הרע אסור שיהיה בכל מחנה ישראל. ולכן המצורע משתלח חוץ לגימל מחנות. המוות זו מציאות. מזמן גירוש האדם נגזר על האדם איתה. אי אפשר לאסור את המוות. זה רעיון מאוד מאוד טוב לאסור למות. אני פעם אמרתי, הרב מנחם פרומן בסוף יומיו, שהוא היה חולה, הוא אמר לי, בא אליי, הוא אמר לי, הרב ראם, תגזור שאסור למות. אז אמרתי לו, אני אגיד לך משהו שיישב את דעתך. אמרתי לו, יש לי ראייה שהמוות מטמא את כולם חוץ מאת המת. מה הראייה? אם המוות היה מטמא את המת, מת, היה אסור לכהן למות. ולא מצאנו איסור לכהן למות, סימן שהמוות לא מטמא את המת. מת. ונחזור לענייננו, יש מוות בעולם, ולכן אי אפשר לאסור אותו. יש מקום אחד בעולם שהוא מחנה שכינה, שהוא מקביל לעולם של קודם החטא. ויש דמיונות רבים בין המשכן והמקדש לעולם של קודם החטא. וישכן מלשון משכן, מקדם לגנן את הכרובים. כרובים יש פה ופה. האדם הראשון, לא היה בו מוות, ביום החולחה ממנו מות תמות. והכהן הגדול אסור לו להיטמע למת. זה מחנה שכינה. במחנה לוויה אין איסור תומת מת. כל הרבנים שנאמנים להלכה ברמח איברים ושסה גידים, לא התירו כניסה למחנה שכינה. והתירו כניסה רק למחנה לוויה. שהוא המקביל לעזרת ישראל, עזרת נשים. עזרת ישראל, אה, עזרה, אה, אה, זה באזהרה, שזה מחנה שכינה. עזרת נשים זה מחוץ לאזהרה כבר. אבל אנחנו הולכים רחוק רחוק מהאזור של מחנה שכינה. לכן מי שטוען שחייבים כרת זה אינו אמת. אין בדבר הזה אמת. ישנן שתי טענות שיש בהם ממש. האחת, שאם נתיר את העלייה, יהיו כאלה שיעלו לא בטהרה, או יהיו כאלה שלא ידעו את הגבולות ויעלו למחנה שכינה. לצערי הרב, המציאות היא להפך. אם לא יעלו, הרבה אנשים יעלו בלי ידיעה של הדבר הזה. ולכן אני תקיף שבכל עלייה, צריך שיהיה חלק מהעלייה זמן לטבילה במקווה ספציפי שיהיה פתוח ויהיה בו מגבות ואין היתר לארגן עלייה ציבורית בלי שיהיה את כל עניין הטהרה עד הסוף. זאת טענה אחת, וטענה שנייה שאנחנו איננו בקיאים במקומות. הטענה הזאת היא לא רצינית מכיוון שהמקומות שאנחנו עולים עליהם הם בוודאות אינם מחנה שכינה. אנחנו לוקחים הרבה הרבה מעבר לזה. ושמעתי טענות שאנחנו לא מסתבכים באיסור כרת, אני לא מכיר רב בישראל שאיננו פוסק בענייני כרת, כי הלכות נידה זה איסורי כרת. אבל השאלה הגדולה שעומדת בפנינו, מה העניין לעלות ל... בסדר, אז לא עברנו איסור, אבל מה העניין ללכת ולעלות להר הבית? עלייה להר הבית יש בה שני דברים. אחד, מצוות מורה מקדש על פי הרמב״ם קיימת גם היום. כי בחורבן הבית שכינה לא זזה ממקומה. והרמב"ם פרק א' בהלכות תרומות, כותב בצורה הברורה ביותר, גם בפרק ו' בהלכות בית הבחירה, שהקדושה של הר הבית היא מפני השכינה, ושכינה לא זזה ממקומה. אמנם, יש שיטה של הרייבד, שאומר שהיום לא קיים איסור כרת, ובבית השלישי תהיה קדושה חדשה, במדרגה גבוהה יותר, אבל דייק בו הרב קוק במשפט כהן, שמה שהוא אמר אין איסור כרת, אבל גם הוא לא התיר להיכנס למחנה שכינה. לכן מה שאנחנו עושים, עושים את זה על פי כל גדולי ישראל, אנחנו עולים אך ורק למקומות המותרים. צריך להכיר שבמדידות הר הבית היו גדולי ישראל והיו תקופות שהדברים האלה לא היו ידועים. צריך להוסיף שהרמב״ם עלה הרדב"ז עלה, גדולי ישראל גם עלו. אלא מה? אחר כך היו תקופות שבגלל המציאות של המשטרים השונים שהיו שם, לא הייתה אפשרות מעשית לעלות. אבל היום, שיש אפשרות, אנחנו מקיימים מצוות מורה מקדש. ואכן, לעניות דעתי, העלייה צריכה להיות בענווה מתוך מורא מקדש, ולא מתוך כוח. אני מתנגד שאנחנו עולים מדין כיבוש. אני ממש מתנגד לזה. אנחנו עולים מתוך מורא מקדש. דבר שני, בית מקדש הוא מקום תפילה. וכאשר אדם עולה מתוך מורא מקדש, ויש לו כיסופים לבניין הבית, הוא בבחינת דוד המלך שאומר, אם אתן שינה לעיניי, אלף אפי תנומה, עד אמצא מקום להשם משכנות לאביר יעקב. ומקום המקדש הוא מקום תפילה במדרגה כל כך גבוהה. נכון שלצערנו הרב היום, במציאות הפוליטית המסובכת שיש בבחינה של חילול השם, לא תמיד אנחנו יכולים להתפלל תפילה ממשית. אבל אולי הקדוש חום מאתגר אותנו, שכמו שריבונו של עולם נאמר עליו, עיניי וליבי שם כל הימים, נתבם איתנו תפילה פנימית, עמוקה, שאדם שעולה מתוך מורא מקדש, והוא מתקשר למקום קודש הקודשים, והוא זועק לקדוש ברוך הוא על גלות השכינה ועל העלאת השכינה מהפרה. אני חושב שככל שנעלה יותר מתוך תפילה וכיסופים וענווה הגדולה, אז לא בחי ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם, נזכה מתוך תפילת, תפילותינו לבניין הבית השלישי שיבנה במהרה בי בימינו. תודה, נווה. ואם גם לכם יש שאלה, נשמח שתפנו אלינו, הפרטים בתיאור הפרק. כשהקלטנו את, ה... את הפרק הקודם, שאלתי איזושהי שאלה שאמרת שהיא שאלה שאתה רוצה לתת לה יותר מקום, ונקדיש פרק שלם בשביל לעסוק בה. והשאלה הייתה על עבודת הקורבנות. בעצם, האם אנחנו מתפללים לחזרה של, של הקורבנות כמו שאנחנו מכירים אותה, מציורי בית ראשון, בית שני? אני, קודם כל, אעסוק בשורשים של הדבר. בתורתנו הקדושה, הביטוי קורבן לא מופיע עד ספר ויקרא. לא אצל האדם הראשון, קין והבל, נוח, אברהם, יצחק ויעקב, יתרו, אף אחד מהם לא הקריב קורבן. התורה משתמשת במדויק בשפה אחרת. אלו עולות, כל מיני ביטויים. אבל הביטוי קורבן לא מפיע. מי שיש לו אימון בכל אות בתורתנו הקדושה, חייב לתת מענה מדוע הביטוי קורבן לא מופיע עד ספר ויקרא. ולעניות דעתי התשובה שלי היא מאוד פשוטה. המונח קורבן זה לא כמו המשמעות העיתונאית של תשלום, של אתנן, של קורבנות השלום. קורבן זה מלשון להתקרב. לפני שהיה בית המקדש, שכינה הסתלקה מרגע חטא האדם הראשון, ובשאר החטאים עד שהסתלקה לרקיע השביעי. ולא היה יכולת לאדם להתקרב לקודש הבריחו. ולכן הוא קהילה עולה לאל הטרנסטנדנטי המרוחק, שאיננו נמצא בממשות בהוויית העולם. מרגע שניתנה תורה, מעמד הר סיני לא נגמר, ירדה השכינה לתחתונים, וקיבוע השכינה בתחתונים נמצא במשכן, באש התמיד שמצויה על גבי המזבח. ולכן כאשר אנחנו באים לבית המקדש לעקב קורבן, אנחנו באים להתקרב. על פי זה, אנחנו יכולים לבאר בצורה עמוקה מאוד את הדין שיש בהלכה. שאסור להקריב אף קורבן לפני עולת השחר, לפני קורבן תמיד של שחר. דורשים את זה מהפסוק העולה, ההעולה, העולה, עולה ראשונה. וישנו עוד דין, שאסור להקריב אף קורבן אחרי תמיד של בן הארבעים, לזה קוראים עשה דהשלמה, עליה שלם כל הקורבנות כולם. מדוע? כי תמיד של שחר ותמיד של בן הארבעים, מי הם למעשה מקבעים את האש תמיד תוקד על המזבח. כמו שכתוב בפרשת צו, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זו תורת העולה. היא העולה על מוקדל המזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו. ועכשיו הייתי מצפה לשמוע את פרטי דיני עולה. ואין פרטי דיני עולה. יש את תרומת הדשן, והמילה מזבח מופיע שש פעמים. תרומת הדשן זה המקשר בין היום הקודם ליום הבא, כלומר יש לנו אש תמיד תוקד על המזבח. כשאני בא להקריב קורבן, הוא בין תמיד של שחר לתמיד של בין הארבעים, ואני מתקשר לאש תמיד, אני מתקרב לאש תמיד תוקד על המזבח. לא הבנתי את עניין התיחום, זאת אומרת, למה יש חשיבות לעובדה שהקורבנות מתוחמים בין התמיד של שחר לבין הארבעיים. כי תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעיים הם המייצרים את אש התמיד. ומכיוון שהם המייצרים את אש התמיד, שאני מביא קורבן חטאת שלי, אני מקריב את זה לאש התמיד, שהיא בין תמיד של שחר לתמיד של בין הארבעיים. לעניות דעתי יש לזה הוכחה מפורשת עם מה שקראנו השבוע בפרשת פנחס. המורות קוראות לפרשת פנחס פרשת המועדות, ואני לא חושב שפרשת המועדות, כי אם פרשת המועדות, מדוע היא מתחילה בתמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים? מה המועדות שבזה? פרשת פנחס זה פרשת אש התמיד, שבכל יום זה מתקיים על ידי תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים. ויש התעצמות של אש התמיד. במקראי הקודש על ידי קורבנות המוספים. בשבת קודש על ידי שני קורבנות מוספי שבת. הכל זה התעצמות של אש התמיד. ומרגע שיש לנו מקדש, זה שונה באופן מהותי ממה שהיה לפני המקדש. לפני המקדש הייתה במה. מה זה במה? שאני יש לי רצון ספונטני, אני באקסטזה שאני רוצה להקריב, אני מדליק את האש ומקריב על הבמה. ושנגמר, האש דועכת, ונשאר שם פחמים ולכלוך. והמקום עצמו לא מקודש. לא מקודש, לא רק לא מקודש, לכלוך יש שם אחר כך. נגמר. יש מעלה אדירה בבמה. תנועה פנימית ספונטנית. מה שכתוב בתורה, לא תעשו ככל אשר אנחנו עושים פה היום, איש כל הישר בעיניו. שזה במבט פשוט נראה תיאור של אנרכיה. אך שלרקיש אומר לזה, מה זה איש הישר? בבמה מביאים רק קורבנות נדבה. קורבנות של רצון, שאני נודר ונודב. והוא מתבטא בביטוי מדהים, איש הישר, ישרות תקריבו. ישרות זה מה שנובע ממני, ישר בעיניו. ולכן, בבמה גם לא היה הפשט וניתוח. מה זה לא היה פשט וניתוח? בבמה היו מעלים את כל הבמה על גבי המזבח. יש פחות שלבים. כך עשה גם אליהו בהר הכרמל. כך רצה גם לעשות אברהם אבינו בפרשת העקדה. הוא לא תכנן לשחוט אותו, לקבל את הדם בכלי, לרוץ למזבח ולעזות אותו, אחר כך להפשיט אותו מהאור, לחלק אותו לאיברים ולהעלות את האיברים. אוי ואבי. נכון? אבל מה המשמעות של הדבר הזה? שכאשר אני מביא בהמה, אני נמצא בתנועת התקרבות. לכן יש ארבע עבודות. מה זה ארבע עבודות? שחיטה, קבלה, הולכה וזריקה. כלומר, בית המקדש יוצר מציאות של קביעות נוכחות השם ויכולת של האדם להתקרב. לכן, רק מספר ויקרא מופיע דיני הקורבן. אולי אספר סיפור חביב. פעם בא אליי זוג. להתייעץ איתי. האישה למדה מקצוע חופשי, שהמקום שהתאים לזה תל אביב, והאיש רצה ללמוד בישיבה. באו אליי ושאלו אותי, מה אנחנו עושים? ולאמת, תפסתי את ראשי ואמרתי, מה אני עושה? אם אני בעוד נהיה לאישה, תהיה מרירת נפש נגדי. אני אגלהם בתל אביב, האיש יהיה מר נפש נגדי, איך אני יוצא מזה? באותה תקופה, הייתי שולח דברי תורה לדף פרצת שבוע של מקור ראשון, ועוד לא הספחתי לשלוח. אז אמרתי להם, אני מבקש סליחה, תמתינו, אני הולך לשלוח. ושלחתי את אותה תורה שקורבן זה מלשון להתקרב. חזרתי והיה לי אור. אמרתי, תקשיבו, יש לי שפה חדשה, אין לי פתרון. אבל אתם עכשיו שואלים אותי שאלה בשפה כזאת: אם נגור בתל אביב, האיש יקריב קורבן. אם נגור, בעתניאל, האישה תקריב קורבן, מה עושים? אמרתי להם את התורה שאמרתי שקורבן זה מלשון להתקרב, אמרתי לכו הביתה ותשנו את הסופה. אם תגורו בתל אביב, האיש יתקרב לאישנו, ואם תגורו בעתניאל, האישה תתקרב לאישה. שבו הבית, תעשו שיעורי בית, והשם יברך אתכם בהחלטה נבונה. חזרו אליי למחרת, החלטנו להישאר בישיבה, ויצא מזה תלמיד חכם גדול מאוד. אני חושב שזה לא סתם שפה. השפה היום בעולם זה שפה של אתנן, קורבנות השלום. ויש שפה להתקרב, שפה שונה לגמרי. זה מצוי בעולם הקורבנות. אז... אני מתלבט אם זה הזמן להיכנס לשאלות יותר קונקרטיות של האם אנחנו הולכים אה, שני, שני תורים ושני בני עונה, זאת אומרת האם... האם נחזור זאת... בפועל? שאלה טובה. קודם כל, למען הדיוק, יש הטועים מדרך השכל וטוענים שלפי הרמב״ם, במורה נבוכים, שמה שהקורבנות באו להתמודד עם עבודה זרה, לכן לא יהיה קורבנות. האמירה הזאת זה שטויות והבלים. כי מי שילמד את המורה נבוכים, רוב המצוות הן נגד עבודה זרה. אז מה, אנחנו גונזים את כל התורה? דבר שני, הרמב״ם כתב שכל הקורבנות, אין לנו רשות לערער אחריהם. כך הוא כתב בהלכות מעילה. אבל, מה אפשר לעשות שהרמב״ם כתב גם דברים ברורים, בלי להתפלפל? ספר המצוות, מצוות עשה כף. כידוע שהרמב״ם סובר שמצוות לא נצחיות לא נמנות במניין המצוות. כתב הרמב״ם בספר המצוות מצוות עשה כ״ מצווה לעשות בית להיות מקריבים בו הקורבנות. הרמב״ם כתב בפרק א' הלכות בית הבחירה הלכה א׳ מצווה לעשות בית להיות מקריבים בו הקורבנות. הרמב״ם בהלכות מלכים כתב מלך המשיח יבנה את בית המקדש ויקריב קורבנות. אז לכן קודם כל מבחינת הנתונים לרמב״ם ברור שיהיה קורבנות. זה לא אומר שהיא קורבנות, הקדוש ברוך הוא מחליט. <laughs> אבל <laughs> לגבי הרמבה. דעת הרמב״ם, אין מה להתווכח. מי שמתווכח, פעם אמר לי איזה פרופסור מלומד, שהוא אמר לי את דעתו רק מהרמב״ם במורה ולא מעד החזקה, עניתי לו הרמב״ם לא היה סכיזופרן ואת המורה נבוכים לא הבנת. אני באמת ככה חושב, אני לא אאריך כרגע בהסבר המורה, זה לא הנושא שלנו. כולם יודעים לצטט את הדברים של מרן הרב קוק, שמביא הפסוק של הנביא וערבה לה' מנחת יהודה וירושלים כמי עולם מוכשנים קדמוניות, שתהיה מציאות שלא יקריבו קורבנות והמנחות מן הצומח הם יהיו כמי עולם מוכשנים קדמוניות. אבל אותו ציטוט שנמצא בספר עולת ראיה של הרב קוק, הוא לקוח ממסה גדולה יותר בלנבוכי הדור. ושם הוא מדבר על שלב של התעלות העולמות. שלב של התעלות העולמות זה שלב שהארי הקדוש מתאר אותו, בניגוד לרמב״ם שגר זאב עם כבש, זה רק משל היה, הארי הקדוש מסביר את זה אחרת, והרב קוק מסביר את זה בצורה מדהימה. זה בתקופה שגדי התרפק על שדי אמו. המציאות שיהיה ברמה מסוימת דרגה גבוהה יותר לבעלי החיים. הוא לא מדבר על השלב הזה, וגם הרב קוק הקים ישיבת תורת כהנים שעסקה בהלכות המקדש. והחפץ חיים, הרב קוק רצה ללמוד בכויל אל קודשם של החפץ חיים שעסק בהלכות המקדש. לכן אי אפשר להשתמש בדברים האלה של הרב קוק שלא יהיה. הרב קוק בעוד מקום כותב בלנבוכי הדור, שאם תגיע מציאות שאנשים, הרי כל תפיסתו בחזון הצמחונות, שלא יכול להיות מציאות שהייתה אסורה והיא לא תחזור לאותה דרגה. זה שאוכלים בשר היום זה כי המציאות לא מתוקנת. ולעתיד לבוא המציאות תהיה מתוקנת ואז לא נוכל. זו פחות או יותר המסה של הרב קוק. אומר הרב קוק, אם האנושות תגיע למציאות שנפשית לא יהיו מסוגלים להקריב קורבנות, אז בית דין הגדול ידרוש דרשה שהקורבנות כתוב לרצונכם, ומכיוון שזה לא לרצון, אז לא יהיה קורבנות. אבל זה רק שהמציאות תהיה בדרגה הזו. אני אז... לא יודע מה יהיה, אני כן רואה שהאנושות מתקדמת למציאות הזאת. היא רחוקה מזה מאוד. תלכו לכל חתונה ותראו כמה פרות שחטו בשביל הפרס הגדול של מה שאוכלים, ותגידו לי שהמציאות שם. תלכו ותראו ביום העצמאות כמה על האש וכמה העשן של עם ישראל מתעמר לשמיים להודות לקדוש ברוך הוא על מדינתנו ועל גאולתנו, ולהגיד שהמציאות היום היא מציאות שכולם אבל, אני כן חושב שהיום העולם בשל יותר להבין את הבעיה המוסרית באכילת בשר. והעולם מתקדם לזה. אני מאוד שמח שיש היום פיתוח מתקדם מאוד לתחליפי בשר, וזה יוביל אותנו בעזרת השם למציאות יותר מתוקנת. אני אינני יודע מה יהיה בפועל בבית השלישי. אבל אני חייב להגיד, שהביטחון שלא יהיה הוא לא פשוט, והשאלה באיזה שלב, באיזה שלב מן השלבים זה יהיה. אז אני מנסה להבין מה אבל עניין הקורבנות, כי זה באמת נראה לנו, בני העולם המודרני, דבר מאוד מאוד מרוחק. לבוא לקחת את עדי ולשחוט אותו, וזה מקרב אותי לקדוש ברוך הוא. אני אגיד לך, הרב קוק בערפלי תואר, שהוא מתמודד עם השאלה הזאת, אז הוא אומר, כמו שאי אפשר לבוא ולהסביר. למה אהבת המשפחה שיש בה דברים במבט מסוים גס ומחוספס היא עדינה ועליונה? אם יבוא אליך אדם ויאמר לך, תגיד לי, מה הדבר הזה שאדם חי עם אשתו בצורה גופנית? זה לא היגייני. בואו ניצור אהבה אפלטונית ונעשה IVF. מה זה הדבר המוזר הזה שבני אדם מתנהגים כבעלי חיים? יבוא האדם העמוק בנפש האדם ויגיד אתה, אתה לא נורמלי, אתה בכלל לא מבין מהי אהבה, אתה בכלל לא מבין מה זה קרבה בין בני אדם. טוען הרב קוק שבמציאות שלנו יש לנו איזה חולי שאנחנו לא מבינים. חז"ל דורשים אדם כי יקריב כאילו הקריב את עצמו. אני לא אסתיר שגם אני לא נמצא שם. אם ננסה לתאר בחג הסוכות, היה שם 70 פרים. תנסו לחשוב שיש עדר פרים, 70 פרים, אתם יודעים כמה כל אחד שוקל, ואת כולם שוחטים, זה נראה לי רחוק. אני לא אסתיר שגם לי זה קשה, אבל אני אגיד לך מה אני עושה היום. אני מאמין לדברי הבעל שם טוב, ואדמו"ר הזקן כתב אותם דברים, שדברים שכרגע לא נוהגים בפועל, יש להם משמעות רוחנית עמוקה מאוד. לכן, כשאני עוסק בהלכות המקדש, אני עוסק מתוך התבוננות עמוקה מאוד במשמעות הלמדנית והמשמעות הרוחנית הקיומית של הדברים. ואני מוצא באמת בדברים האלה עולם שלם מאוד. פעם היה איזה, כשהיה השקת ספר הלם וגילוי, אז אחד הדוברים אמר, אני לא מבין איך הילדים שלי הולכים לשיעור בזבחים של רעיהם והם מוצאים שם פתרונות קיומיות. כלומר, אני מרגיש כמו סבא לבנות במדרשה שלא מבין מה הן לומדות שם. כך הוא התבטא. אבל אני, אני לא מבין אותו. אני חושב שאין עולם עמוק יותר מדיני הקורבנות. חז"ל דורשים, ויהי אור זה סדר קודשים. יש אור מאוד גדול. האם אנחנו נגיע למדרגה שנפשית נהיה זקוקים להקרבת הקורבנות, כמו שתיאר הרב קוק בהרפלי תואר, או נגיע למדרגה שלא יהיה את הקורבנות ויהיה תחליף וחכמי תורה שבעל פה ידרשו לנו איך תראה עבודת יום הכיפורים אם התחליף אינני יודע, אני לא במדרגה רוחנית שאני יודע אבל אני מסיק מהשאלה הזאת מסקנה מאוד משמעותית איך כוספים למקדש? יש הכוספים דרך המזבח ובונים את זה על המשנה בעדויות שמקריבים אף על פי שאין בית והכיסופים האלה לא מצליחים לסחוף את האומה כולה, ולדעתי בצדק. גם אם יהיה קורבנות, הכיסופים למקדש זה לאותם דברים שדיברנו, שעיקרם במקור הקודש של קודש הקודשים. הרמב"ן כותב בשלוש מקומות, עיקר החפץ במקדש הוא בקודש הקודשים שבו הארון, הלוחות וספר התורה. כך הוא כותב פרשת תרומה, כך הוא כותב פרשת עקב, כך הוא כותב פרשת פקודי. אני חושב שהכיסופים שלנו למקדש, אסור שהם יתחילו במזבח. שכרגע, אם נהיה כנים, הדברים רחוקים מהרצון הטבעי הפשוט שלנו. אני חושב שזה מתחבר לדברים שדיברנו בפרק הקודם, על העובדה שהמקדש הראשון והשני הם לא בהכרח המודל שאנחנו צריכים ללכת לאורו. יותר חריף. אנחנו תיארנו, וזה דבר נורא, ששלמה המלך בזה בדיוק חטא שהוא ניתק את הפולחן מקודש הקודשים. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך, שליצני הדור דופקים על החלון שלו, כפי שמתואם בירושלמי, אומרים מתי תמות ושלמה יבנה את בית המקדש, ואף על פי כן דוד המלך אומר שמחתי ואומרים לבית אדוני נלך. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב לי יום בחצריך מאלף עולות שעתיד בנך להקריב על גבי המזבח. ומה עומק הכוונה? ש... זה לא שהתורה יותר חשובה מבית המקדש. בית המקדש זה תורה. אני אמתין... לא הבנתי את הסיפור עם, עם שלמה, אולי... שלמה, שלמה המלך. דוד ידוע שהוא לא יבנה את בית המקדש ורק שלמה. אמרו הליצנים, לדוד תמות כבר ושלמה יבנה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני מעדיף יום אחד שאתה עוסק בתורה מאלף עולות שעתיד מנחה להקריב על גבי המזבח. ולכן, כאשר הגמרא במסכת שבת מספרת ששלמה המלך רצה להכניס את ארון הברית לקודש הקודשים, דבקו השערים, לא נתנו לו להיכנס. אמר 24 רמנונות ולא נפתחו. עד שהוא אמר, זכ... עוד לפני זה כתוב, שהשערים רהטו בתרי למבלעי. רצו אחרי שלמה לבלוע אותו. אתם מבינים איזה דבר נורא זה? עד שהוא אמר זכרה לחזה דוד אבי, ואז הם נפתחו. למה השערים רצים לבלוע את שלמה? ולא לאפשר לו להכניס... את אהרון! Mm -hmm. כי שלמה רצה להכניס את אהרון, ולהשאיר אותו שם, ולהתעסק בפולחן. ישנו מדרש כואב הלב, שבזמן חנוכת הבית היו שתי שמחות. אחת חנוכת הבית, ואחת חתונת שלמה עם בת פרעה. ובת פרעה לימדה אותו כך וכך ריקודים. והקדוש ברוך הוא שואל את מי אני אקביל ראשונה ורצה להחריב את העולם. והיה שלמה ישן ומפתחות, ישן עד ארבע שעות, מפתחות ההיכל מתחת לכרת. תראו איזה ציור המדרש מתאר, שהמקדש סגור ויש פולחן. ועד שבא עמו והוכיחתו. דבר מדהים, מלך ישראל, שלמה המלך, ישן עד ארבע שעות, מי שיש לו הקשבה רוחנית, מה עומד בה ניגוד לזה, דוד המלך, שהיה ישן כסוס, ומחצות לילה היה עוסק בשעות ותשבחות, והיה אומר כל מלכי מזרח ומערב ישנים עד שלוש שעות, ואני ידיים מלוכלכות בדם ושפיר ושיליה לתאר אישה לבעלה, וישב בית המדרש בפני רבותיו, יפה דנתי יפה זיכיתי ושלמה ישן עד ארבע שעות, מפתחות ההיכל נמצאים מתחת הכרית. המקדש שאליו אנחנו צופים לא ייבנה כמו הבית השני. היו מגדולי ישראל מתקופת הראשונים עד מכון המקדש, שבונים את הציפייה למקדש דרך בו נבנה קודם את המזבח. אומר לנו הרמח"ל שהבית השלישי לא ייבנה כמו הבית השני, אלא בסוד נעוץ ראשית באחרית, ואחרית בראשית, בסוד הראשית הנעלם. אני מבין, מה שאני יוצא מה, מהפרק הזה, זה שעבודת הקורבנות עשויה להיות אולי, אה, נזהר במילותיי, אבל אולי מינורית יותר במסי יחס למה שחשבתי לפני כן, כי... אולי, אני לא יודע, אבל אם נעסוק בשורש עבודת הקורבנות, ונעסוק במשמעות המקדש, ונחשוף למציאות של התיקון העולמי של המקדש, ומה יהיה עם הקורבנות? הקדוש ברוך הוא יחליט, באיזה שלב, מתי. אבל תורת הקורבנות היא תורה גדולה. תודה רבה, הרב. האזנתם להקשיבה, ההסכת מבית היוצר של עתניאל. <"תודה> ניתן למצוא את הפרק הזה, כמו את שאר התכנים של הישיבה, בכל אפליקציות הפודקאסטים החביבות עליכם. נהנתם? ספרו על הפודקאסט לחברים שלכם. ספרו לנו. יש לכם שאלה שהייתם רוצים לשאול את הרב ראם? עצרו איתנו קשר דרך קבוצת הפייסבוק שלנו, או קבוצת הוואטסאפ של עסקתי יתניאל, שתיהן מופיעות ממש כאן בתיאור הפרק. אתם יכולים גם לפנות ישירות אל נועם, מספר הפלאפון שולו מופיע גם הוא בתיאור. תודה רבה לצוות המדיה של הישיבה, על ההקלטה והעריכה שמוליק סמואל ונעמן בן גדליה, המפיק הראשי שלנו הוא אלעד שדות. תודה רבה לרב ראם ותודה לכם המאזינים שמצדיקים את הקיום שלנו. המשך יום נע